המשחק שסוגר את המחזור ה-19 יוצא עכשיו לדרך. הנה אופיר קריאב, דיברנו עליו היום בחוליית הקישור שכוללת גם את שלומי אזולאי ופררה. הנה בא הכדור וזה נכנס! נבדל, אבל יש נבדל. סניר דורי אמנם פספס, פספס בגדול, אבל יש לו מזל שיש כוון בשם שלניקוב. אנחנו צריכים לראות את זה שוב. שימו לב, שימו לב, הנה יש פה נבדל לנו, ברור זו הנקודה שבה פררה מגביע את הכדור. והנה הכדור אל אזולאי, כדור טוב עכשיו, אזולאי משתחרר, אזולאי בועט, סניר דורי לוקח כדור ראשון, כדור חלש. אזולאי נע שם לבד במרכז המגרש קרוב לרחבה, צריך לקבל את הכדור עכשיו, קריאף הולך לבד, קריאף בועט! זה המצב שקורצקי חיכה לו, התרגיל הזה לא עובד, וקיודה עכשיו מול שניים, הריצה שלא מצליחה, עדיין קיודה, תראו את פרש, ועכשיו הכדור אליו, וזה צריך להיות שער, ושער! 4 דקות להפסקה, 1-0 מכבי נתניה, ככה עושים מתפרצת, איזה שער נהדר, 1-0 נתניה, ואיזה מהלך של קיודה, קליימה נכנע לביתה נהדרת של רן רול, וכרטיס אדום, שימו לב, כרטיס אדום על משהו שהיה רחוק מהעיניים שלנו, אבל לא נעלם מעיניו של גיא ברגר ששולף אדום לאיציק כהן. כן, לאיציק כהן, אבל על הפגיעה הזו באבו עבד. ושוב, מי שמעורב זה האיש הזה, זורקים עליי דברים, אומר אבו עבד. חשבון, שימו לב, הקוס אל האגן של אבו עבד, והכדור אל הצילי, והצילי בועט את זה! זה עולה מעל השאר! קרן. מישהו צריך להסביר לקיודה שיש עוד זמן, ועכשיו לוי! שאר! יכול לקבל החלטות לא נכונות 80 דקות, אבל בביתה כזו אנחנו סולחים לו על הכל. תוך שבוע לוי שוב כובש, גם בניצחון הקודם הוא עשה את זה, וגם הפעם זה 2-0 בדרך לעוד אחד של רוני לוי. גיא ברגר שורק לסיום, עם תוצאות אי אפשר להתווכח, 2-0 למכבי נתניה על ביתה ירושלים.